נחשים שמרמים בשבילך, בנק הנחשים, בנק הנחשים. בנק הנחשים, שלום, במה אפשר לעזור? היי, אני לקוח שלכם. מדוע חייבתם אותי על תשלום כפול? אתה מתכוון לתשלום של ה-1,500 שקל? כן. וגם לתשלום של ה-240 שקל? כן. אני מצטער, אבל העבודה שלנו היא לרמות אותך. מה? מה בדיוק? התכוונתי לרמות בשבילך, כמו שמכינים שניצל מהלקוחות. כן, תרמו אותי, תקנו את התשלום. בסדר, בסדר, החיוב הכפול מבוטל. תודה רבה לך, נחש. יום טוב. איך רימינו אותו? איך רימינו בשבילו, אני מתכוון. בשבילו. בנק הנחשים.